עכשיו, ככה, יש שתי יכולות. יכולת אחת, יכולת רגשית, יכולת אחת נקראת לתת. אוקיי? מאוד כיף לתת. כאילו, זה מאוד כיף שמישהו, נגיד, נותן לך אמרנו מיליון דולר, אבל גם מאוד כיף לתת למישהו, כי את מרגישה חזקה. אבל, כמו שיש יכולת רגשית של לתת, יש גם יכולת רגשית של לקבל. גם לקבל צריך לדעת. מה זאת אומרת גם לקבל צריך לדעת? לא קל להיות בצד המקבל. לא קל. למרות שיש אנשים שהם יגידו שקל להם, אבל יש בזה, אז הם מדחיקים את מה שקשה להם. כשבן אדם מקבל, הוא איפשהו בתוכו מרגיש מושפל, תלוי, חלש, חייב. לכן יש אנשים שמעדיפים שאף אחד לא ייתן להם כלום. שונא מתנות יחי, אל תיתן לי כלום, אני לא חייב לך כלום, לא רוצה לך כלום. כלום. רגע שנתת לו משהו, הוא מרגיש עכשיו, הוא מרגיש משועבד, מרגיש ששולטים בו, הוא נפגע מזה שנותנים לו. אומר, מה, אני צריך את זה? מה אתה קרא? אתה חושב שאני צריך לך משהו? עכשיו, היה גם באינטרנט, עשו סרטון, איזה מתיחה, ראיתם את המתיחה הזאת? אחד מתחפש לקבצן, וכשאנשים עוברים לידו, הוא מציע לתת להם צדקה. יש לו שלט שאומר, אף אחד לא נהיה עני מלתת. שזה כאילו אומר, תיתן לי, זה לא יפוך אותך לעני. ואז שמישהו בא להוציא כסף, אומר לו, לא, לא, אדוני, אני רוצה לתת לך צדקה. ואז יש אנשים שנפגעים, אומר לו, מה? אתה הומלס, אתה רוצה לתת לי צדקה? כאילו, מה, אתה חושב שאני צריך את הכסף שלך? ואחד אומר לו, תראה איזה רכב יש לי. מה, אם אני צריך את הכסף שלך בכלל, אתה פוגע בי, אני צריך לך, אני אתן לך, אתה תיתן לי. אוקיי? בכל מקרה, כשאתה מקבל, זה תחושה של להיות חלש. וגם לקבל צריך לדעת. עכשיו, היכולת שלך לקבל היא נובעת מהיכולת שלך לתת לעצמך. מה זאת אומרת? אם בן אדם לצורך העניין אוהב את עצמו מאוד מאוד מאוד, והוא חושב שהוא מאוד מאוד, נגיד בחורה שהיא חושבת שהיא מאוד מאוד יפה. זה מה שהיא חושבת, היא אוהבת את עצמה בלי תנאים, אוקיי? אז ברגע שמישהו נותן לה, לא תהיה, כאילו נותן לה מחמאה, נגיד אומר לה עטיפה, אז לא תהיה לה בעיה לקבל את המחמאה. למה? כי היא אומרת לעצמה, אני אעמיד פנים שאני חלשה, כדי לתת לו תחושה טובה שהוא ירגיש שהוא חזק, שהוא נתן לי משהו. בוא ניתן דוגמה אחרת, נגיד בנם שעכשיו מישהו יבוא לתת לו צדקה. אז הוא אומר, מה, אני צריך את הצדקה שלך? אבל אם היה לך את כל הכסף שבעולם נגיד, והיית חושב שלא חסר לך כסף, אז היית מבין שכשאתה, מישהו נותן לך צדקה, אתה במובן מסוים נותן לו צדקה. זאת אומרת, אתה עושה איתו חסד שאתה מאפשר לו לתת לך, נותן לו להרגיש חזק. זה כמו לדוגמה שאת תתני לילד שלך לעזור לך. נגיד, בוא תעזור לך. זאת אומרת, לא צריכה שהוא יעזור לך, את עושה לו טובה, שאת נותנת לו להרגיש שהוא הצליח לתת לך, כי באמת אין לו, הוא לא יכול לתת לך כלום, את מסבירה לו מה לעשות. אפילו יש לו עולה לך יותר לתת לו לתת לך. תורם תמיד אומר, תודה שזיקית אותי לתת. כי עשית לו טוב, עכשיו הוא מרגיש שהוא, אומר איזה מזל שאני לא בצד השני וזה. בדיוק, זאת אומרת שהרעיון הוא שכשאתה חזק, יהיה לך יותר קל לקבל. זאת אומרת, אתה לא חלש בלהיות חלש. כי אם אתה חלש, ואתה מדחיק את זה, אז אם מישהו נותן לך, הוא מזכיר לך שאתה חלש. אם אתה חלש, מרגיש חלש. ואתה נגיד, אתה מרגיש בודד. אתה מדחיק את זה, שאתה מרגיש בודד, ואתה אומר, לא, הכל טוב לי, הכל טוב לי. בא מישהו בא ואומר לך, אתה רוצה ככה וככה, מנסה לתת לך משהו, זה בעצם מזכיר לך שאתה בודד, מזכיר לך שאתה גלמוד, מזכיר לך שרע לך, אז אתה נפגע מזה שנותנים לך. אז אתה אומר, טוב, עכשיו אני אתן בחזרה, כדי לא להרגיש שאני חייב, אז אני אגיד שאני שווה. אבל אם אתה חזק, אין לך בעיה גם להיות חלש. ולכן, גם לקבל צריך לדעת. כי יש אנשים, שמעדיפים לא לקבל, לא רוצים לקבל, לא מונים לקבל, לא רוצים להיכנס לטריטוריה של זה שמקבל. ולפעמים הבן אדם השני יש לו צורך לתת. אנשים נמצאים בזוגיות,
יש מישהו שרוצה לתת, אבל אתה לא מוכן לקבל את זה. אתה אומר, אני אהיה חלש. ואתה צריך להיות מסוגל להיות חלש, או להיות בטריטוריה של החלש. וזה גם סוג של יכולת. הבנת את הפואנטה? זאת אומרת שכשאת אומרת, קשה לך לקבל, את צריכה לשאול את עצמך, למה קשה לי לקבל? כי אני ארגיש שאני חלשה. אז זה בעצם מישהו חשף אותך. זאת אומרת, אם תחזקי את עצמך יותר, לא תהיה לך בעיה להיות חלשה. את הבנת? הבנתי את זה אף פעם ככה. עכשיו הבנת את זה? אני מתחילה. מה את מבינה? אני מנסה להבין למה זה קורה לי, שתמיד כשאני מקבלת איזשהו משהו, אני ישר חושבת איך אני מחזירה את זה בצורה אחרת. כי את חושבת... כל הזמן ככה. כי את לא רוצה להישאר חייבת. תראה, יש בזה רובד יותר עמוק. הרובד היותר עמוק הוא... רובד שבן אדם חושב שלא מגיע לו לקבל אהבה בלי תנאים. זאת אומרת, מלך, בוא נחשוב על ההקצנה. מלך שכל העם שלו מביא לו כסף. הוא אומר, אוקיי, אין לי בעיה לקבל, זה שלי. זה המדינה שלי, זה שלי, נכון? הוא אומר, זה שלי, כל המדינה שלי, הם מביאים לי מיסים, אין לו בעיה לקבל. עכשיו, בן אדם שהוא לא מלך ונותנים לו כסף או נותנים לו דברים, הוא אומר, למה נותנים לי את זה? בזכות מה נותנים לי את זה? עכשיו, ואז המציאו את הסיפור של בזכות ולא בחסד. כאילו, אלוהים ברא את היצר רע בשביל שלא יהיה לך לחם בושה. שלא כאילו תתבייש שנותנים לך בחינם. זאת אומרת, אנשים מתביישים לקבל משהו בחינם. אבל למה אנשים מתביישים לקבל משהו בחינם? כי אתה אומר, הרי אם זה לא שלי, למה הוא נותן לי? מה, מתנת חינם? מה, אני כל כך מסכן? שמישהו כאילו, כדי להרגיש בנוח לקבל משהו, כדי להרגיש בנוח לקבל משהו, את צריכה או להרגיש שזה שלך, כאילו, אם זה או שנתת משהו בתמורה, ואז את אומרת, הכל בסדר, או שאת אומרת, זה שלי בכלל, הוא נתן לי משלי, אז אדם הכל בסדר, או שאת מרגישה בנוח לקבל בחינם. אז לתת בתמורה זה לא נכון. רגע, שנייה, את הבנת מה אמרתי? הכל נכון, רק מסביר לך. ביום יום מלמדים אותך, תתני, תקבלי, קיבל, תתני, תתני, אמרו לך, תגידי תודה, תגידי בבקשה, אמר לך, תתן, הכל סימטרי. אבל מה עם היכולת להגיד, מגיע לי גם בחינם? מה, לא מגיע לי שיעבור אותי בחינם, אני לא מספיק טוב? כאילו, למה, מי אמר שאני חייבת לתת בתמורה? מה, אי אפשר שסתם יעבור אותי? תבנת את זה? אם את היית מסוגלת לאהוב את עצמך סתם, בלי סיבה, אז היא אומרת, טוב, הוא נתן לי, כי אני בחורה נחמדה, זהו, לא צריך כאילו סיבה. אבל אם את אומרת, תראה, אני לא אוהבת את עצמי סתם, למה שהוא יאהב אותי סתם? כך שיש פה איזה, הוא נתן לי משהו, אני חייבת להחזיר חזרה. זאת אומרת, שבאדם שיכול לאהוב את עצמו בלי תנאים, אז הוא ירגיש בנוח כשמישהו אוהב אותו בלי תנאים. עוד פעם, בן אדם שאוהב את עצמו בלי תנאים, הוא יכול להרגיש בנוח כשמישהו אוהב אותו בלי תנאים. ולכן רבי נחמן מדבר על הסיפור של חסד חינם. רבי נחמן אומר, כל דבר בעולם שקורה, בן אדם יכול לזקוף את זה לזכותו. אם נגיד יורד גשם, הוא אומר זה בזכות המצוות שעשיתי. אם קורה דבר רע, הוא אומר זה בגלל עבירות, אוקיי? כל דבר טוב, אדם יכול לזקוף לזכותו. יש רק דבר אחד בעולם ששום בן אדם לא יכול להגיד זה קרה בזכותי. רק דבר אחד בעולם, שום בן אדם בעולם לא יכול להעלות בדעתו שזה קרה בזכותו. מה הדבר? זה שהעולם נוצר. זה שהעולם נוצר, אף אחד לא יכול להגיד זה בזכותי. איך בזכותך? אתה לא היית פה. מה זה? זה שאתה פה. וזה שאתה פה בזכות מי זה? וזאת אומרת, רבי נחמן אומר, העולם כולו קיים בחינם. כל מה שקיים זה בחינם, אז מה אתה עושה בזכותי, בזכותי, בזכותי? והוא מסביר שלעתיד לבוא, השפע יבוא בחינם. מה זאת אומרת, השפע יבוא בחינם? מה זאת אומרת? אז על פי פשוטם של דברים, השפע יבוא בחינם פירושו ש... כל מה שתרצה תקבל בחינם, אתה תלך לעץ ותקטוף כסף. לצורך העניין, למרות שלא צריך כסף, כי תקטוף אוכל, לא צריך אוכל, ותקטוף. זה אומר השפע יהיה בחינם. כל מה שתרצה תקבל בלי מאמץ. אבל זה לא יכול להיות, לא יכול להיות שבעולם הבא או בעולם האידיאלי אתה תקבל את כל מה שאתה רוצה בלי להתאמץ. כי אם אתה תקבל את כל מה שאתה רוצה בלי להתאמץ, לא יהיה לך כלום. אם אני אומר לך, אדוני, אתה לא צריך יותר לעבוד, קח כמה כסף שאתה רוצה,
אתה יכול לחיות. למה? כי אני אקח את הכסף ואני אקנה בו דברים. אני אגיד לך, מה אתה הולך לקנות בכסף הזה? תגיד, אני הולך לקנות בו, נגיד, מזון. רבי, מה אתה צריך מזון? כדי להיות שבע. אומר לך, אדוני, אני נותן לך להיות שבע בלי לאכול. מה תעשה עכשיו? כל מה שאתה רוצה יש לך, מה תעשה? אם כל מה שאתה רוצה יש לך בלי להתאמץ, מה תעשה? אין לך מה לעשות, אתה מת, אין כלום יותר. אם לך, כל מה שאתה רוצה, כך. אז אני מת, נכון? אין משמעות לחיים. אין כלום יותר. אם כל מה שאת רוצה את מקבלת, נגמר. אם אומר, כל משחק שאתה שחקי ניצחת, אז זה נגמר, אז אין יותר כלום, זה לא מעניין. אין כלום. זאת אומרת שהמצב האידיאלי הוא מצב כזה, שמצד אחד אתה מתאמץ לקבל, אתה משחק את המשחק, אני מתאמץ, זה, אבל בחוויה הסובייקטיבית שלך אתה מרגיש שאתה מקבל את הכל בחינם ואתה גם נותן בחינם. מה זאת אומרת? מקבל בחינם ונותן בחינם. בן אדם הולך לעבוד. כשהוא עובד הוא נותן. משכורת הוא מקבל, נכון? יש את המשכורת שהוא מקבל ויש את העבודה שהוא נותן. כשאתה מקבל את המשכורת, אתה מרגיש שקיבלת אותה בזכות מה שעבדת. כשאתה עובד, אתה אומר, אני עובד בשביל לקבל משכורת. זאת אומרת, שני הדברים, יש בהם איזה חיסרון. כשאתה מקבל את המשכורת, אתה אומר לעצמך, אומנם קיבלתי משכורת, אבל מצד שני, אם לא הייתי עובד, לא הייתי מקבל משכורת. כאילו, זה קצת בעיה. וגם כשאתה עובד, אתה אומר, מה יקרה אם אני לא אקבל משכורת בסוף? כאילו, איזה פסה שאני צריך לעבוד? כאילו, וואלה, אני חייב לעבוד בשביל המשכורת. אם לא המשכורת, לא הייתי עובד. זאת אומרת, שאתה לא נהנה מהעבודה. אם אומרים לך 100% אין משכורת, לא היית עובד. זאת אומרת, שאתה לא נהנה לעבוד. אז בעולם אידיאלי, אתה אמור לשחק את המשחק שאתה עובד כדי לקבל משכורת, ואת המשכורת אתה מקבל כי עבדת. אתה אוכל כי אתה רעב, ואתה שבע כי אכלת, בסדר? אבל מה שאתה אמור לחוות זה אני נהנה לעבוד בלי קשר למשכורת, והמשכורת אני מקבל אותה בלי קשר לזה שעבדתי, שזו תחושה שזה משהו אחר בכלל. זה משהו אחר לחלוטין, זה מה שכל אחר. כי אלוהים,